נפצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע גמר מלאי דבר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן בוקר טוב בוקר אור מה קורה? הכל טוב לא סתם ניתן לי התואר בכיר ביותר בענף הפרסום מה אני אמרתי על הסרט של פיקוד העורף עם טיקי דיין? האם אתם זוכרים שהיא דופקת שניצלים והיא מתקשרת כי היא בלחץ כי היא קיבלה צו והיא תסיים את השניצלים והיא כבר תבוא? כן אז אמרתי, קיבלה צו, בגלל הסרטים שלהם שהם כולם משחקי מילים, מן הראוי שהיא הייתה מכינה בית לצו או מחזיקה צו, אתם זוכרים את זה? כן. הנה עלה לו סרט השבוע עם ילד שאורז צ'ימידן, הוא מתקשר לפיקוד העורף, הוא אומר לה, תשמעי, אני קיבלתי את הצו, אבל אני יכול לבוא אחרי החוג ג'ודו? אז אמרת לו, לא, אתה לא צריך לבוא, אתה רק צריך להיות מוכן, טה-טה-טה-טה-טה, בסוף מה הוא נותן לה ביד? צו. אתה בסבור שזה בגללך. אני, אבל דיברנו על הסרטים האלה, אמרתי לך שזה משודר בניקולודיון. אמנם אז טעיתי וחשבתי שזה עם טיקי דיין, אבל זה עם הילד הזה. לא, אז הילד הזה אני לא ראיתי לפני. אני ראיתי טיקי דיין. בכלל, נכנסתי לאתר של פיקוד העורף בשביל לראות הסרט הזה, לראות בטוח שאני רואה, שאני רואה מה שאני רואה. כל הסרטים שלהם הם משחקי מילים, זה דווקא מצחיק נורא. נגיד יש את הסרט על המרחבים המוגנים, השני ילדים נודניקים מתקשרים לחיילת הזאת מפיקוד העורף ואומרים לה, ומה אם אני גר בתל אביב? ומה אם אני גר בדבריה? ומה אם? אז אם ויאללה עם כוס מים. ומה אם? ומה אם? זה קצת הולף, נשמע איך שאתה מתאר את זה. אבל אולי אתה חוטה לסרט. אני מתאר את זה ככה. או שבסוף היא מביאה לצעיף אחת הילדות והיא אומרת לה בשביל מה? אז היא אומרת לה זה בשביל העורף. זה למשל נחמד יותר. סיפרתי את זה יותר טוב. הבעיה, ושוב אני אחזור על זה אם כבר העלית את זה. שתשדירים שמכוונים לילדים וכאילו מסתובבים הסרטים חמודים בסדר אבל הם מסתובבים סביב איזה משהו שצריך להיות מוכנים לקראתו או לפחד ממנו וכאילו זה כל כך אתה יודע אמורפי שזה חסר טעם אני חושב שדווקא זה מרגיע וזה נחמד מרגיע? מה מרגיע? בעדינות הילד ימצא וזה אומרים לו תהיה מוכן למה תהיה מוכן? יושב ילד שאין לו מושג מה קורה מול איראן ממה הוא אמור להיות מוכן? נכון, הוא צודק זה כאילו אתה מדבר בתוך עולם של איזשהו ידע, אבל כשאין את הידע הזה, למה סתם להלחיץ ילדים קטנים איתו? הוא אומר, אנחנו חיים בארץ ישראל, מדינה מוקפת אויבים. אפרופו משחקי מילים, בואו נעבור לעניין הבא. ראיתם את הסרטים של המחזור עם שני הבקבוקי מים מינרליים שנכנסים למפעל מחזור? לא. יש שני בקבוקים, מתבאסים שזורקים אותם, אחד אומר לחבר שלו, מה, זורקים אותי, פתאום הם מגלים שנכנסו למפעל של מחזור, הוא אומר, וואי, נראה לי הגענו לגן עדן, והחבר שלו מרגיע אותו, זה שני בקבוקים מדברים, הוא אומר, הנה, תראו, נותן לו דוגמאות של מה קרה עם המשפחה שלו, שהם הפכו להיות דברים אחרים במחזור. למשל, הוא אומר, תראה את גיסתי, הפכה להיות עת, זה מכתוב, כאילו עת, זה מכתוב. דודה שלי הפכה להיות כיסא, יושב עליה בול. אני לא יכול לסבול משחקי מילים, זו האמת. אני לא סובל את זה. לא סובל את זה. הוא אומר, אני רוצה להיות קולב, אבל זה תלוי, נו. אני השתעשעתי מאוד רק כדי להסבן אותך אביעד, הוא יכל היה להגיד, אח שלי הפך להיות קד, זה ממלא אותו. יפה, גולן. אח שלי הפכה להיות קופסה, היא סגורה על זה. ואחרון, הכי טוב, חבר שלי הפך להיות קוס, אבל זה חד פעמי. גולן, זה ממש יפה. ויש משפט המחץ, בת שלי זה לא הוט, אתה לא בא הולך מתי רוצה חותך סתם, זה לא קשור. אפרופו מה קשור, ראיתם את הסרט למרכז הקניות ביג עם שלישיית מה קשור? לא. אז עומד לו ציון ברוך בחנייה עם כובע של קאבוי, כאילו דון חואן קורלאוטה, והוא פתאום רואה את אסי, ישראלוף. כן. חבר שלו ממה קשור, אומר לו, אסי, מה באת לקנות בזול? מה אתה עושה פה? כאילו צוחק עליו, ופתאום בא שלום מיכאל שבילי השלישי הזה אומר לו, אה, ראית את הבגדים איזה זולים? מה, גם אתה באת לקנות בזול? כאילו הוא צוחק עליהם ופתאום באים מובילים עם פלזמה, מסתבר שהוא בעצמו היה שם כדי לקנות פלזמה בזול. מה מרגיז אותי בסרט הזה? בסדר, עובר זול, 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 ביג זה זול. מה מרגיז אותי? שהם עלו באותה תקופה שאות משודר. ואז יוצא ששלום מיכאל שבילי בפרסומת אחת הוא עם הספור בעוד. למה זה מרגיז אותך? כי יכלו לחכות עוד שבועיים כדי שלא תהיה את הכפילות הזאת עם אותו שחקן כל כך מזוהה. אז לא, נו. זה משתמש בפופולריותו של זה וזה משתמש בפופולריותו של זה. כן, בסדר, פה הוא עצמו ושם הוא דמות. יכלו לחכות עוד שבוע, עוד שבועיים לא היה קורה כלום. זה לא שזה
חתכו. אני לא מבין למה הם לועגים אחד על השני הזה שהם באו לקנות בזול. זה הפסוד שלא הבנתי. הם נכנסים לאהובי הקורא, אני חושב שזה טעות מאוד מאוד גדולה מה שהם עושים, כי כאילו זה פדיחה לקנות בבי. פדיחה לקנות שם, בדיוק. ולא רק זה, זה פדיחה. זה תקלה ברמת, אני לא יודע כמה כסף הם קיבלו על זה, מן הסתם מלא, אבל כאילו מה קשור שזה הרכב עממי, ואתה יודע, לא איזה אריסטוקרטיה שבזה לאנשים שקונים בזול. מבין מה המסר שעובר פה? הבחירה שלהם, כן, אוקיי. אם היו צריכים פרזנטורים אריסטוקרטיים, הייתי יכול להפנות אותם לידידי, וידידי היה מפנה אותם אליי, וכן הלאה וכן הלאה. אבל פניתם למה קשור, אז בחייכם. תכתבו להם. טוב. תגידו, איך אומרים טוסטר בעברית? מצנם. יפה. אז למה עכשיו יש מבצע במגבול בטלוויזיה? מגבול מציגה גם קומקום, גם טוסטר וגם מצנם ב-49 שקלים. זה מה שהם אומרים? גם קומקום, גם טוסטר? אז אולי הם מתכוונים לסוג אחר של טוסטר, לטוסטר אובן? מי שרואה את הסרט רואה שיש... מצנם זה טוסטר שהוא קופץ, וטוסטר זה טוסטר משולשים כזה. משולשים או אובן? לא, משולשים. אבל זה עדיין מטומטם, זה עדיין ניסוח אומלל. אבל כן, ופה התרגום העברי לטוסטר הוא מצנם, ופה הרשות השנייה טלוויזיה ורדיו לא שמה לנו כותרת בצדים מלמטה ש... קופץ טוסטר, טוסטר מצנם. נכון, באמת מעניין איך... נורא מוזר. זה כמו שהם יגידו, גם דישו עושר וגם מדיח ב-49 שקלים. כן. זה בדיוק אותו דבר. טוב, גולן. מה, זהו? זהו. לא מאמין. כן. טוב, יש לי עוד הרבה מה להגיד לכם. אתם יודעים מה, תעשו את כל הדיווחי תנועה, תיפרדו מהמאזינים ואני אמשיך. בסדר, אז... אבל לא במיוט, אמיתי כזה. לא, לא. זה בן אדם אתה, תאמין לי, אוהב לך על כל דקה שאני באוויר. גולן, תודה. ביי. הקונספט של ה... תודה.